80 של זאת ה-KMP, למרות ששני מעברים הוא ענקי מאוד, הוא לא באמת קטן כמו שהוא, אתם חושבים שהוא נראה כמו פה. זה המהירויות של הון שלו. היה לו גם DVI, אני רואה. הוא לוקח 2 כפול 8. אוטיסט ה-1080 זאת ה... נתחיל בנצ'מארק, F9. עוד הפעם, חלונות סגורים, מזגן סגור, שיהיה כמו קיץ. יפה. שני עברים מסתובבים. בואו נראה, 73 מעלות, 54% ממה שראיתי בטבלה אחת, אמור להגיע ל-82 ככה, 83. אני רואה את האבק על הבורג. יש לו 88 פעמים. שישים ושבע מעלות, 61 נראות סיבוב של החוץ, סליחה. של הסיבוב. ו-99% נצגו. אחר מתחילים לשמוע אותם, אבל הם מתחילים כעס לפעולה. שומעים אותו יותר חזק מה-1080 רפרנס. הוא ממש הוא רשך זאת. עוד דבר יש לי פה כמו ירוק כזה שמראה שהקונקטור מחוברים. שישים ותשע מעלות, 67%. אני טיפה מעבר, אני טיפה שתקו קצת, תרגלו. יאללה כבר, איזה כבד. מה שכן, שמתי לב, אחרי זה מערב ככה הפוך, מעברים שיוצאים מפה, המראה, יש לי פה רשת, כן, יש לי פה רשת. אז, יורד טיפה, היה לי על 81 ככה, אני רואה 78 במקסימום, אפילו 2.
התזכורות דווקא בסדר גמור.